בשבוע הבא בגולדסטאר מקסיקו. אתה לא מתאמץ בשביל הקבוצה. עכשיו אתה תסתום ואני אדבר. אתה בעצם העקב אכילס של הקבוצה. אין חוקים במשחק הזה. זה עבר את הקו האדום. אתה בושה וחרפה. זהו, זה נראה לי כמו פוגרום אחד גדול. בושה! גולדסטאר מקסיקו. ראשון עד רביעי, 8:15, בהוט 3 ובהוט VOD.